היי תלמידים, היום אנחנו בפרק השני של הערוץ שלי. אז היום אני הולך ללמד אתכם על הלוח. פה יש את כל הכלים, והכלים שאתם תזיזו יהיו על הלוח. אז מה הדברים בסיסיים על הלוח? יש לנו פה את האותיות ח' מח' עד א', ופה יש לנו את המספרים מ-1 עד 8, שזה סימטרי. תחשבו, אז יש בכל המשבצות שבלוח 64 משבצות, 32 שחורות, אבל 32 אחרות הן לבנות, אז זה שווה 64 משבצות. טוב, אז מה אני אגיד לכם? אם תמיד זה יהיה ימין, ימין, ימין למטה, ימין למטה, תמיד יהיה לבן. הנה אתם רואים לבן, לבן, תמיד למטה לבן, תמיד לבן למטה, ימין לבן למטה. זה תמיד, פה תדעו שזה לבן, תמיד, לא משנה מה, לא משנה, אפילו תעשו לזה סחרחורת, זה לא ישנה את זה. טוב, אז תמשיכו לעקוב, ביי. ורק שתדעו שאני עושה גם שיעורים פרטיים, אז אם אתם רוצים, תגיבו לי בתגובות. ביי.